הייתי בשיעור, אם אני זוכר נכון, ברמלה. יצאתי משם, יצא איתי בחור, אמר לי, רמלה, אני חייב לספר לך סיפור. או רמלה או נס ציונה, משהו משם. אמרתי לו, תשמע, אני ממהר, קח טלפון, נדבר. אני מקצר לכם את הסיפור. הוא עשה לי הקלטה עם כל הפרטים, אני לא אספר את השמות שיש שם, שלא יגידו לפגוע במישהו או משהו כזה. אני מספר לכם את הסיפור בלי שמות. הבחור הזה מספר לי, כבוד הרב, אתה דיברת בשיעור שלכל יהודי יש ניצוץ, וכל יהודי יכול להתקרב, ואת תתייאש מיהודי גם בגיל 100, אז אני רוצה לספר לך סיפור. אני הייתי גר בראשון לציון, בווילה של החיים, במקום של הכי עשירים. כל האנשים שגרים סביבי בווילות, זה אנשים שמצהירים שהם כופרים. בוא תבין רק על מה אני מדבר. כל בן אדם נורמלי מגיע לשכונה חדשה, הוא רוצה שתהיה שם בית כנסת. הם נלחמים עם העירייה שלא תהיה בית כנסת באזור. מפחיד. אבל גם הם יהודים. גם הם יהודים אחי. יהודים עם הרבה קליפות שמכסות את הנשמה הזאת של הנקודה. אבל הם יהודים בסוף, אין מה לעשות. הם התגלגלו 1,000 שנה לפה, אבל הם בסוף יזכו לגן עדן, אומר רבי נחמן ברסלב. כי הם יהודים. השם ידע גם להם. אומר לי היהודי הזה, יש חייל, הוא אומר לי את השם שלו, שנרצח על ידי מחבלים. ההורים שלו, המשפחה שלו, הוא גר פה, לא רחוק ממני, מביא לה. בהלוויה שלו, כבוד הרב, הגיע זמר עם גיטרה, לא היה קדיש, לא כלום, וניגן ניגונים, אנשים שם רקדו. אין בשכל, בן אדם מת, אין בן אדם, חושך, מת, כלום. כאב לי הלב ששמעתי זה, אחרי הכל זה חיה, למען עם ישראל, נרצח, אתה יודע, מה, לילוי נשמתו, לא תעשה משהו? יום, יומיים אחרי, אמרתי, אני חייב עת לעשות לשם, פרו תורתך, הגעתי לבית שלו. אין אוהל, אין שיבה, אין כלום, חיים רגיל, טלוויזיה רגיל. הגעתי, נקשתי בדלת. פותחת לי האמא, אני כולי רואה, לא יודע מה להגיד לה. כאילו, כופרת, כאילו. ככה היא מצהירה. אז אומר לה, קודם כל, משתתף בצערכם על האובדן של הבן. אני רוצה לעשות משהו פה, אולי, בעזרת השם, לילוי נשמתו. אולי אפשר לעשות פה מלחה וערבית, ככה, לילוי נשמתו. אם כמעט חנקה אותו בשינוי, אחי נקרא. אומר לי, הרב, תקשיב, אתה יודע, איך היא יצאה עליי? תלך מפה! אין פה שום דבר, אין השם, אין כלום. פח! תרקה לו את הדלת בפנים, הוא ככה מסכן מול הדלת. הוא הסתובב, את מי הוא רואה מולו? אח של הנרצח. הבן שלה, שני, בוכה. הוא אומר לי, כנראה, אני לא יודע, אבל הוא עמד מאחוריי, וכנראה הוא בוכה, וכנראה הוא שמע את הדו-שיח שלי עם האמא שלו. ועוד כנראה, הוא, יש לו משהו קצת יותר חם כלפי הקדוש ברוך הוא בלב. ופתאום כשאני הסתובבתי, הוא נפל לי על הכתף, התחיל לבכות. אני לא מכיר את הבן אדם. ניחנתי אותו, אמרתי לו, אני משתתף בזה אחד, תהיו חזקים, וזה וכולי. והלכתי. אבל לא יכלתי לשתוק. כאב לי הלב. סיפור, עושה לי הקלטה בן אדם אצל דוד, קצת הקלטה. הוא אומר לי, כתבתי מכתב 3 דפים. 3 דפים. כתבתי להם, אתם יהודים, אל תתכחשו לזה. הבן שלכם נרצח רק כי הוא יהודי, והשם אוהב אתכם, והכל לטובה, והנשמה של הבן שלכם למעלה, רק דברי ניחומים כנחמה, אבל בתוך הנחמה, אל תברחו מבורא עולם. תרוצו לשם, אל תברחו ממנו. שם את המכתב, הוא פחד לתקתק בדלת, פעם שני שלו באמת הרגו אותו, שם את המכתב, ברח. הוא אומר, שמע, זה כמו להטיל פצצה ולברוח, כמו לשים רימון וללכת. לא יודע מה קרה שם. אחרי יום או יומיים, ראיתי קצת התקהלות של אנשים, אמרתי, בוא נראה מה קורה שם. אולי, אתה יודע, אולי קיבלו איזה קבלה על עצמם משהו לקראת. הלכתי לשם. אני רואה בכניסה את האמא יושבת על כיסא, מצד ימין ומצד שמאל, 2 ממפלגה של כפירה פה בארץ, מצדדים שלה כאילו, אישה וגבר. וביד שלה מה היא מחזיקה? את המכתב. הוא נהיה סגול, כתום, ורוד, ירוק, צבעי הקשת. אבל כבר אין דרך חזרה, תבינו, הוא כבר נכנס, היא רואה אותו. ואז היא אומרת להם, הנה, זה הוא כתב את המכתב. וואו. הוא לא יודע מה לעשות. היא אומרת לו, בוא לפה. מה, לא נעים, אתה יודע, אני עם הילד, באתי. היא אומרת לו, קראתי את כל מה שכתבת. אני מסכימה לך לעשות פה מנחה בערבית. הוא אומר לי, תקשיב, הרב, אני עומד מולה, אני לא מאמין, אני חשבתי, היא צוחקת עליי. שני אלה מהמפלגה, הרב, אתה יודע, זה מפלגה נגד, כאילו. אמרתי לה, מה?
היא אומרת, אני מסכימה לך לעשות פה מנחה וערבית לעילוי נשמת הבן. הוא אומר, פרסמתי את זה. למעלה מ-300 איש הגיעו לתפילת מנחה. תודה, מה הלך שם? בואו נסיים איתך את הפצצה האחרונה, כבוד הרב. תוך כדי התפילות. אני לא יודע כלום. מה אני יודע? סתם, אמרתי, בוא נארגן. לא זה, לא זה עכשיו איזה רב או משהו. בא לי האח של הנרצח, הבן שלה השני, שבכה, אז שחידק. הוא בא, עשו לי ככה, הסתובבתי, אני רואה אותו עם דמעות בעיניים. מחזיק אשכול של ענבים. ואומר לו, יוסף, אני לא יודע כלום, אני לא יודע מה מברכים על זה. אתה יכול להגיד לי מה מברכים על ענבים? אומר לי, הרב, תקשיב, באותו רגע הבנתי שאין כזה דבר בעולם יהודי שאין לו משהו כלפי בורא. אין כזה דבר. אין, אין, אין. ואהבתך לא תסור ממנו לעולמי. מגן, השם מגן לך על אברהם. אמרתי לו, תברך בורא פרי עץ. הרב, אני עובר תלאות בחיים שלי, הוא אומר לי. ואם יש משהו בעולם שאני מרים את העיניים לשמיים ואני אומר לו, ריבונו של עולם, אין לי כלום, אין לי תפילין, אין לי מצוות, אין לי תורה, אין לי כלום. אבל יש לי דבר אחד. פעם אחת, זיכיתי יהודי לברך על הנביא. כך הוא אומר לי. הוא עובר הרבה דברים קשים היהודי הזה. מה השם רוצה מאיתנו, חבר'ה? אל תעצור. אל תעצרי, גברת. תמשיך קדימה.